שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-30 באוקטובר 2016, יום ראשון, שבוע טוב, אני מקווה שהוויקנד עבר בכיף, בנעימים. יש לנו ירח חדש בשמיים, בעקרב, מה הירח החדש הזה בעקרב מדבר? יש המון כוכבים בעקרב בשמיים, והזמן שבו האנרגיה העקרבית מתגברת, במיוחד כשמתחילים תהליכים חדשים, AE, ירח חדש, <coughs> שמתחיל לנו היום, זה זמן שבו אנחנו חופרים בעצמנו יותר, בשפה פשוטה. זה זמן שבו אנחנו מגלים אמיתות לאו דווקא נוחות על עצמנו, על החיים שלנו, על מה שמניע אותנו מתחת לפני השטח, על מה שגורם לנו לרצות כוח, לרצות אהבה, לרצות חיבה, לרצות להיות מושכים ונאהבים ושווים בעיני אחרים. והדרכים שלנו להגיע לשם. וככל שאנחנו מבינים את התהליך הזה יותר, אנחנו גם מבינים איפה טעינו, איפה אנחנו יכולים להתבגר, מדוע אנחנו פועלים כפי שאנחנו פועלים. אנחנו מתחילים לראות את הסיבות שבגללן אנחנו מגיבים כפי שאנחנו מגיבים, מתנהגים כפי שאנחנו מתנהגים, אוהבים את הדברים שאנחנו אוהבים ופוחדים מהדברים שאנחנו פוחדים מהם. אנחנו מתחילים לרדת לשורשם של הדברים, לפוסט-טראומות הראשוניות שנוצרו אי שם בעבר. לחוויות שאנחנו לא רוצים שיחזרו אלינו עוד פעם במערכות היחסים שלנו ובחיים שלנו בעתיד ולמנגנוני ההגנה שאנחנו יצרנו כדי לשמור עלינו. אז ככל שאנחנו הופכים להיות יותר מודעים לכל המכלול הפנימי הזה שנמצא בתוכנו ומפעיל אותנו כל הזמן כמו איזה חדר בקרה שנמצא אי שם מאחורי התודעה שלנו, אנחנו הופכים להיות יותר מודעים. בעקבות לזה, בעקבות אותה תודעה שנכנסת פנימה, יש שינוי שחל בתוכנו. שינוי שגורם לנו להתפתח, לגדול ולהשתנות. אז תמיד, כמו בכל ירח חדש, זה זמן שחשוב מאוד שנשים לב איזה אנרגיות נכנסות אלינו ואיזה אנרגיות אנחנו מוצאים, כי כל מה שנתקע לנו בספוג ביום-יומיים האלה מלווה אותנו לאורך המחזור הירחי החדש של 29 וחצי ימים. אז היום ארח בהקראה מרובה לווסטה בבוקר, זה אספקט שמקשה עלינו, או יכול, עלול להקשות עלינו בעצם, להתמודד עם כל האחריות שיש לנו לכתפיים ביום ראשון בבוקר, לחזור לשגרה, לעשות את הדברים שאנחנו חייבים לעשות. יש תחושה שאנחנו רוצים להתעסק במש... בדברים שהם יותר חשובים, יותר כיפים, יותר, שאנחנו יותר רוצים אותם, ופחות בכל המטלות האלה שהן לאו דווקא אה, בבת ליבנו ועינינו. אבל זה עובר. אחרי הבוקר, לקראת הצהריים, כבר יש צמידות למרקורי ומשולש לנפטון. זה אספקט הרבה יותר כיפי להמשיך איתו את היום. קודם כל, מבחינת תקשורת, התקשורת, גם הרגשית וגם הקוגניטיבית, שכלית, זורמת החוצה בצורה הרבה יותר קלה. יש הרבה דמיון, הרבה מוזה והרבה יצירתיות באוויר. ומה רע, גם בעבודות הכי יבשות, זה תמיד יכול לעזור, שיהיה לנו קצת קריאטיביות וקצת מוזה וקצת אה, דמיון שיעזור לנו בדרך. אנחנו גם... סוג התקשורת שלנו הופך להיות הרבה יותר רכה, הרבה יותר נעימה, הרבה יותר מכילה והרבה יותר אמפתית. ולאחר מכן, בלילה יש גם זוויות יפות לדרקונים. עכשיו, את המשולש הזה של מרקורי נפטון אנחנו נרגיש בעיקר מהערב. אבל עדיין אה, המשולש הזה, אה, המרובע בבוקר לא כזה אה, יפריע לנו, כבר מהצהריים יש לנו מזג אוויר הרבה יותר נוח בשמיים. <coughs> מלבד זאת, מרס עדיין במרובה לאורנוס, זה זמן של פחות סבלנות, זה זמן שאנחנו צריכים לשים לב יותר אה, אה, מהתפרצויות ומתאונות, לא לעשות דברים בלי לחשוב עליהם קודם, לא להתקדם קדימה בלי לבדוק את הקרקע. וונוס, ונוס כוכב מערכות היחסים, הסיפוק והכסף בצמידות לשבתאי. זה זמן של תכלס, גם במערכות היחסים שלנו, גם באיך שאנחנו מביאים כסף הביתה, גם באיך שאנחנו מביאים לעצמנו סיפוק לתוך החיים. הגיע הזמן להסתכל על דברים כפי שהם, לקבל אותם ולעשות הכי טוב שאנחנו יכולים איתם. אני רוצה להודות לכם שהקשבתם, שיהיה לנו חודש טוב, תודה רבה, להתראות.